כותב שם הרמב"ם, וכאשר יפקפק האדם ביסוד מאלה היסודות, אפילו לא כולם, אפילו אחד מי"ג עיקרים, תראו את הלשון, זה לא אנחנו אומרים, זה ברמב"ם, הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר ונקרא מין ואפיקורוס וקוצץ בנטיעות וחובה לסנותו ולהשמידו, זה לשון הרמב"ם, ועליו הוא אומר הלא משנאך השם אשנא תכלית שנאה שנאתים. אנחנו חס ושלום לא אומרים לקנטר, לא רוצים שאף אחד ינזק, רוצים בטובתם של עם ישראל, אבל צריך לדעת שהטובה האמיתית זה לדעת את האמת. שלום וברכה לכל הציבור הקדוש, לכל המאזינים, לכל השומעים. אנחנו בעזרת השם רוצים ביחד לעורר ולהתעורר בדבר מאוד מאוד חשוב שעוררו עליו קצת הרבנים וצריכים עוד לעורר. יש יהודי בארצות הברית בשם מניס פרידמן. בנושא הספר לא ביקשתי לבוא לעולם, והקו המרכזי של המחבר, הקו הנורא זה שחס ושלום אלוקים לא צריך אותנו, אנחנו לא צריכים אותו, שזה דבר שהוא נגד עיקרי האמונה. עוד אמירות שהוא אומר בסרטונים המופצים, אף אחד לא יענש, גם אם הוא יעשה כל דבר, יהודי לא יענש היום אחרי הגלות הנוראה. Today, because of how long the Gullus has gone on, there isn't a Jew in the world who deserves punishment, no matter what he does. לצערנו זה כפירה בעיקרי האמונה. אנחנו צריכים להבין שכל העונשים והכללות המובאות בתורה, בפרט פרשת בחוקותיי, פרשת השבוע, פרשת כי תבוא גם כן, השורש של כל זה זה אהבה ורחמים גמורים של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הכללות הם לא איומים, נמחיש את הדברים. אבא הולך עם הבן שלו בגיל 3 ליד כביש סואן. האבא אוחז ביד הבן, כל רגע הבן מנסה להשתחרר ולרוץ לכביש. האבא אוחז עוד יותר, הבן מצליח להשתחרר רגע אחד, רץ לכביש. האבא תופס אותו, אומר לו, אם עוד פעם אחת אתה עוזב אותי ורץ לכביש, אני נותן לך מכות שלא חלמת. והבן נרגע, הבן מפחד ולא הולך. אבל מה הוא אומר לו? אני לא ביקשתי להיוולד, לא ביקשתי לבוא, אתה הולדת אותי, אתה צריך אותי, אל תאיים עליי במכות, שחרר אותי. הבן צודק, האבא כולו רחמים, הוא מפחד על הבן שלו, הוא מאיים עליו במכות כדי שהוא לא ימות. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, אם בחוקותיי תמאסו ואת משפטיי תיגע נפשכם, אני אתן לכם מכות כאלה שלא חלמתם. כל מכה שאינה כתובה בספר התורה הזה יעלם השם. למה? כי כל זה רחמים, הקדוש ברוך הוא רוצה בטובתנו. איך אפשר לומר שהוא צריך אותנו ואנחנו לא צריכים אותו? אהוביי וידידיי, נדרשתי עוד פעם לסוגיה הכואבת הזאת, אודות הכפירה של הכופר מניס פרידמן. כן, הוא נראה רב, יש לו זקן ארוך לבן, אבל לצערנו לא פעם תפסנו אותו על דברי כפירה, ולצערנו שוב פעם ושוב פעם הוא חוזר על ההגיים השפלים שלו. אני אגיד לכם כמה מהפרומואים שלו. אלוקים יכול לחטוא, ואז הוא ממציא איזה דבר להוכיח איך אלוקים יכול לחטוא. העונג שהעולם נותן לו לאלוקים מצדיק את הכאב, כאילו לאלוקים יש כאב ויש לו עונג. אלוקים אומר אני צריך אנשים, הוא אומר אני צריך אנשים. ממשיך ואומר שיש לאלוקים יד וזרוע, ואתה הוא המשל של אלוקים. The Eibishter has a real arm. Ein mikra yetze midei pshutei. If Torah says the Eibishter's arm, then he has an arm. Don't turn the Torah into a fairy tale. The Eibishter has an arm, a real arm, a literal arm. Mamish an arm. You mean like mine? No. You don't have a real arm. זאת אומרת, יד השם וכו', אתה המשל ואלוקים הוא באמת היד האמיתית. כן, יש לו יד וכו' וכו'. כל מיני דברים כאלו. אם אנחנו נזכור נראה שהוא עובר על כמה וכמה מדברי רבותינו. אני אגיד לכם את זה עם המקורות. אפשר לגבי מה שהוא אומר, אלוקים צריך אותנו.
The Eibishter needs you. יש פסוק באיוב, החקר אלוה תמצא, אם התכלית שדי תמצא. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולהבין את האלוקים. אתה רוצה לחקור, להבין, איך נראה, איך זה. הרמב"ם בהלכות יסודי התורה בפרק א' הלכה ג' כותב שכל הנמצאים צריכים לו יתברך, והוא ברוך הוא אינו צריך להם. מפורש ברמב"ם בהלכות יסודי התורה פרק א' הלכה ג', הפוך ממה שאומר ודורש, ועל זה הוא בנה את הקריירה שלו, אדון מנס פרידמן. הרמב"ם בהלכות תשובה בפרק ג' הלכה ז' קורא שיש 5 הם הנקראים מינים. אחד מה5 הללו האומר שיש שם ריבון אחד, אבל שהוא גוף ובעל תמונה. זאת אומרת, אם אתה אומר שמה שכתוב בתורה, יד, רגל, כל הדברים האלו ביד חזקה, בזרוע נטויה אתה חושב שזה כפשוטם, שבאמת יש לו משהו כזה, כן, יש לו כמו שאומר מנס, אז האדם הזה הוא בחזקת מין. זה מה שכותב הרמב"ם, הלכות תשובה, פרק ג' הלכה ז'. בדברים מפורשים, שכאשר יהיו קיימים לאדם כל היסודות הללו ואמונתו בהם אמיתית, הרי הוא נכלל בכלל ישראל, ורק עליו נאמר כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. רק עליו זה נאמר. כותב שם הרמב"ם, וכאשר יפקפק אדם ביסוד מאלה היסודות, אפילו לא כולם, אפילו אחד מי"ג עיקרים. תראו את הלשון, זה לא אנחנו אומרים, זה ברמב"ם. הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר ונקרא מין ואפיקורוס וקוצץ בנטיעות וחובה לסנותו ולהשמידו, זה לשון הרמב"ם. ועליו הוא אומר, הלא משנאך השם אשנא, תכלית שנאה שנאתים. אנחנו חס ושלום לא אומרים לקטר, לא רוצים שאף אחד ינזק, רוצים בטובתם של עם ישראל, אבל צריך לדעת שהטובה האמיתית זה לדעת את האמת. אדם שלא יודע את האמת, אדם שלא שומע בכל חכמי התורה האמיתיים, הרב פלדמן בארצות הברית, אף אחד לא מערער שהוא מגדולי התורה בעולם. He's an amoritz. He means well. He's a very, very, very nice person probably. Means well, he speaks well, he loves people. But to teach people that there's no Averis anymore, he's Shekov. It's Apikusis. There's no Averis. What about the whole Torah? It tells Vayam Shumat Yishma Mitzvaysa. Satim et Aratz Chamita Yeramaku. He doesn't say Kriya Shema every day. He says there's no Schar V'Inish nowadays. מורנו הרב אפרים כחלון, תלמיד חכם אמיתי, צדיק, שקדן, מדקדק בכל דבר כמו שצריך. הוא קרא את כל הספר של האדם הזה, והוא אומר שיש שם הרבה כפירות. אנחנו גם ראינו חלק מהדברים, איך הוא מדבר, דברי שרה, וזה דברים שאסור להעביר אותם לסדר היום. צריך לדעת שכל מי שהוא מחנויות הספרים בארץ, מי שיש לו חנות ספרים, שהוא יכניס את הספרים של האדם הזה, הוא בכלל מחטיאה רבים, בכלל מחטיאה רבים. הוא מסייע למי שעליו נאמר, כל המגלה פנים בתורה אין לו חלק לעולם הבא ואין לו תשובה. כתוב שם במסכת יומא, מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, אם הוא לא יחזור אין דבר שיחפר עליו. אפילו לפי רבנו הקדוש עיצומו של יום הכיפורים מחפר גם בלא תשובה, אבל מי שהוא מגלה פנים בתורה שלא כהלכה הוא חייב בעצמו לפשפש במעשיו, ואנחנו מחויבים להתרחק ממנו כמתחווה קשת. And the Baal HaTanya says that if a person is trying to get there but still not there, as long as he's trying, he's still on the right path, eventually he's going to get there. But if he thinks, if he's deluding himself that fear is bad, like this man is Santa Claus thinks, or some of the other people say that fear is not good, Gehenom is not good, scaring people is not good, all types of mumbo jumbo that their philosopher heads are creating, the Baal HaTanya, the head of Chabad, one of the greatest Hasidim in history, says someone that thinks they could purely just love Hashem is not doing anything at all. It's not serving Hashem, serving something else. Why? Because there is no such thing as a servant that's not afraid of his master. No such thing. And this is pure logic. You can even call it rational. And Be'ezrat Hashem, it's emet.
Yeh Ratzon, that each and every single one of the people that ever listened to that mumbo-jumbo that's distorting the true Torah of Am Yisrael will listen to these holy words and do tshuva, get closer to HaKadosh Baruch Hu, and serve Him as HaKadosh Baruch Hu tells us to serve Him. בסייעתא דשמיא, בית דין צדק לממונות, בעזרת השם, Shabbat Eve, Parashat Bechukotai, 5784. Manifesto. Since our rabbi, the Rambam, wrote in his commentary on the Mishnah in Sanhedrin, chapter 10, Halacha 1, that when a person disputes even just one of the foundations of the Torah, then he steps out of the circle of our people and denies the essence of our faith. He is called a heretic, an anapikoros, and one who uproots the saplings of our beliefs. We saw fit to reveal our Torah opinion, Da'at Torah, to publish publicly about the man called Manis Friedman, and the fruit of his thought, the book, I Did Not Ask to Be Born. According to what we have examined, there are blasphemy and heresies in his words, which go against the 13 principles of faith, which are the foundations of the entire Torah. We were very saddened when we heard in his words things that are exactly the opposite of what the Rambam wrote in Ilchot Yesodei Torah, chapter 1, Halacha 3, and the commentary on the Mishnah in Masechet Sanhedrin, chapter 10, Halacha 1. Because all the entities require him, and he, blessed be he, does not need them, nor any one of them. For he is not dependent on any being other than himself. We have also heard how the aforementioned denies the belief in the 11th foundation of the foundations of the Torah, that he pays a good reward to those who observe the mitzvot of the Torah and punishes those who transgress its prohibitions. We have also heard that in his words he gives a place of honor to those who forsake the Torah and their abominations, about which King Solomon, peace be upon him, already said, those who forsake the Torah will praise the wicked. Therefore, there is an absolute obligation upon all Jewish people to avoid hearing his sermons or reading his books. And we sign this as a humble addition to what has already been publicized by the member of Moetzet Gdolei Torah in the USA, the great Gaon Rabbi Aaron Feldman Shlita, that people must stay away and protest against the invalid ideologies of the aforementioned, signing in sorrow and out of concern for Klal Yisrael in all their settlements. Arav Yaakov Zamir, Arav Ephraim Kachlon, Arav Shlomo Shlarvit, Arav Tzvi Didi, Arav Yaron Reuven. בסייעתא דשמיא, בית דין צדק לממונות, בעזרת השם, ערב שבת קודש לסדרים בחוקותיי תלכו תשפ"ד. גילוי דעת. הנה היות שכתב רבנו הרמב"ם בפירוש המשנה, פרק י' מסנהדרין משנה א', שכאשר יפקפק אדם, אפילו רק באחד מיסודות התורה, הרי זה יצא מן הכלל וכפר בעיקר, ונקרא מין ואפיקורוס וקוצץ בנטיות. ראינו לנכון לגלות דעתנו דעת תורה, ולפרסם בשער בת רבים אודות האיש הנקרא מאנס פרידמן, ופרי הגותו הספר לא ביקשתי לבוא בעולם, שכפי מה שבדקנו יש בדבריו דברי בלע ואפיקורסות, החותרים נגד י"ג עיקרי האמונה שהם יסוד התורה כולה. והצטערנו מאוד כששמענו בדבריו דברים הנשמעים כהפך ממש למה שכתב הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, פרק א' הלכה ג' ופירוש המשנה בסנהדרין פרק י' משנה א', שכל הנמצאים צריכים לא יתברך, והוא ברוך הוא אינו צריך להם ולא לאחד מהם, כי הוא יתעלה בלתי זקוק במציאותו לזולתו. וכן שמענו איך הנזכר לאל מכחיש את האמונה ביסוד ה-11 מיסודי התורה, שהוא יתעלה משלם גמול טוב למי שמקיים מצוות התורה ומעניש מי שעובר על עזרותיה. וכן שמענו שנותן בדבריו מקום של כבוד לעוזבי התורה ותועבותיהם, כבר אמר שלמה המלך עליו השלום, עוזבי תורה יעללו רשע. ולכן מוטלת חובה גמורה על כל איש ישראל להימנע מלשמוע את דרשותיו או לקרוא בספריו. והרינו חותמים בזה כי יהודה ועוד לקרא, למה שכבר נודע בשער בת רבים על ידי חבר מועצת גדולי התורה בארצות הברית, הגאון הגדול רבי אהרון פלדמן שליטה, שיש להתרחק ולמחות כנגד דעותיו הפסולות של הנזכר לאל. החותמים בצער ומתוך דאגה לכלל ישראל בכל מקומות מושבותיהם, הרב יעקב זמיר, הרב אפרים כחלון, הרב שלמה שרביט, הרב צבי דידי, הרב ירון ראובן.
אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפי עליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו לעשות כאלה וכאלה, הרדיו תורה לאדירה, אמן ואמן.